עכשיו זה תרגול לפני השיר Let Her Go, מעבר מ-F ל-C, עושה את זה ביחד איתי. אוקיי, אנחנו מניחים את היד על F, ואני מזכיר הפריטה היא למטה, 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 למעלה, למטה, למעלה. אנחנו עושים עכשיו רק את F ו-G, אוקיי? הלוך חזור כל הזמן, F ו-C. F, C, F, C, בסדר? 1, 2, 3, 4.